עד לפני שישה ימים בסכנין נהנו מפתיחת עונה נהדרת, אחת הטובות של הקבוצה בשנים האחרונות. אבל אז הגיע ההפסד בדרבי של המגזר נגד ריינה, הפסד שמעמיד את הקבוצה של חיים סילבס בפני מבחן. והיום בדוחה היא פוגשת את הפועל חדרה של אסף נימני, אחת הקבוצות היותר קשות לפיצוח בליגה שלנו. כדור טוב של הבבידי לעידו לוי וסיסה בנגיחה השנייה מעל המסגרת. זה היה מהלך פנטסטי. איזה כדור דיה לבבידי הניח לעידו לוי. בירם קיאל מניח את זה לאונוואקה. הוא הולך על בעיטה לשער והוא גם מפקיע. הריבאונד בפנים של גיא מלמד. פני סכנין אחת, הפועל חדרה אפס. שער יוצא מקלה. כן. הוא הפתיע גם אותי, הוא הפתיע את כולם, הוא הפתיע בעיקר את רובי לבקוביץ'. כדור כמובן לא עובר את הקו, גיא מלמד מפקיע מקרוב את שערו השלישי העונה. בני סכנין עולה ליתרום בדקה ה-26. בואו נראה את סמי בורר מקביע עכשיו ואולי מסובב פנימה יותר טוב. הנה, הנה השוויון! איזו נגיחה נהדרת פנימה! 1-1 של מוחמד חטיב. חדרה חוזרת יותר מהר ממה שהיא דמיינה שהיא תחזור. כן, בורר זה אמרנו, יש לו קרנות נהדרות. נכון. יש לו טכניקה אדירה, הוא מסובב פה כדור מאוד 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 קשה להגנה. חטיב, שהוא החלוץ המרכזי, הטבעי היחידי שיש לחדרה בה. מסתנן. כן, כן, הוא יופי. יופי של נגיחה, באמת. ומה תגיד על זה? מה תגיד על סער פדידה שעושה בית ספר להגנה של סכנין ועושה כאן מהפך? לא יאומן, לא יאומן מה שקורה כאן בדוחה. חיים סילבס וההגנה שלו תוך דקה מתפרקים, פשוט מתפרקים. וסער פדידה עם שער גדול. כן, יש פה טעות מאוד מאוד חמורה של פוליש. מאוד חמורה. שפשוט נותן לפדידה, ודיברנו על פדידה בפתיח שלנו. מתנה כזאת, פדידה חייב לנצל. ללמד הרבה דברים. בינתיים חדרה עם עוד בעיטה אדירה מחוץ לרחבה. שר פדידה מרגיש טוב כאן הערב. בואו נראה את הקרן הזאת של סמי בורארד. כך נולד השער הראשון. ועכשיו יש פנדל. ויכול להיות שנראה גם שער שלישי. הקרנות של סמי בורארד מביאות לדברים טובים. יד ימין. יד ימין של מועקה. סמי בורארד מול גד עמוס. דקה 44, 3-1 להפועל חדרה. וואו. עומק המשבר בסכנין גדול מאוד ברגעים אלה. ובחדרה חגיגה צנועה, אבל מאוד מאוד שמחה. קיאל רוצה את הכדור, הוא מקבל אותו. עדיין בירם קיאל. עושה סיבוב טוב ובורח לשניים, ומכניס כדור גדול לדרוויש. ולא יעזור, אונוואקה לא מצליח להפקיע ממצבים קורצים. התקפה מצוינת עכשיו של סכנין. דרוויש נתן כדור רוחב שהוא ממש לא נוח. מחלוף. עם סמי בורר. עוד כדור טוב שלו. בורר. השופט הולך לבדוק. שים לב במרכז הרחבה, במרכז הרחבה, האם יש עבירה שם? ושם זה נראה כבר יותר בעייתי מבחינתה של סכנין. יש פה תפיסה, גיא. הפועל חדרה מקבלת כדור עונשין מ-11 מטר. האם חדרה כובשת שוב? ועוד איך כובשת? 4-1, הפועל חדרה. סכנין מתרסקת שוב במשחק ביתי, והיא בדרך להפסד שלישי ברציפות. איזה סיפור כאן לחיים סילבס ולקבוצה שלו. הקהל שואג, תתפטר, תתפטר. יום עגום לסכנין, באמת שריקת הסיום. חיים סילבס וסכנין מפסידים 4-1, כואב מאוד בבית, והקהל
יוצא בריש גלי נגד הקבוצה והמאמן.